טרנר. היום שיתוף פעולה, סינפונטה ישראלית באר שבע, חוברת להפועל באר שבע, עונת היובל של התזמורת, וביחד כאן הם מבצעים שני שירי אוהדים, וגם יצירה פתיחה ליצירה של בית הבן זה במקום שיקת פתיחה, בואו תקשיבו. השיעור הזה לא הייתי, אבל בכינור אני חבר על זה. בכינור אתה פתח. כן, אתה חמיצה, אמרת, ואתה המשולש, הקטן הזה. עכשיו ברצינות, אני אוהב דברים מצוינים, כמו מכבי חיפה עם...